היה איזה דרשן שישב ואמר דרשה, ובאמצע הדרשה ניגש איזה עסקן, תחב לו ביד איזה פתק קטן. הוא אומר, עכשיו התקבל כאן סכום גדול. על די אחד, החפץ בעילויים שמו הטוב, והוא ביקש שאת כל הכסף הזה יחלקו בין כל הנאספים של השיעור כאן. אבל למען הסדר הטוב, כדי שלא יהיה כאן תגרה ומחלוקת בין הנאספים, כמה אתה וכמה אתה, שכל אחד כאן, היו 100 איש, כל אחד ייקח חברותה, בסך הכל 50 חברותות, כל אחד ישים את היד ככה, מי שיצליח, כל אחד ינסה לחופף את היד של השני, להשפיל את זה עד לשולחן, כל פעם שאתה מצליח להוריד את זה לשולחן, $5. תשעו כ-50 חברוסס, 100 איש. והתחילו בעבודת כיפוף הידיים זה את זה. עבר 10 דקות, הדרשן אמר, עד כאן. הזוג הראשון, כמה ניצחונות אתה היה לך? ראובן הצליח 3 פעמים, להוריד לשני את היד, $15. שמעון הצליח רק 2 פעמים, כמה זכה? $10. אחר כך ניגש לזוג השני, היה פחות או יותר כמו הראשונים, זה הצליח 4 פעמים, $20. זה הצליח פעם אחת, $5. ככה היה עם כל הזוגות. זוג האחרון, שאל כמה אתם עשיתם? כל אחד הצליח 300 פעם. 300 כפול 5, $1,500. כולם תמו, מה סוד ההצלחה כאן? והשתיים ענו בפשטות גדולה. כל אחד השקיע כאן כוחות ומחשבות איך להתגבר כנגד השני, וההתנגדות הצליחה, וממילא היה קצת ניצחונות. אנחנו החלטנו יחד, במקום לריב ולהתגבר, נעזור אחד לשני. אחד עשה ככה, ככה, כל אחד לשני. היה 300 פעם. מה הם ראו? שכל אלו שהתאמצו והתייגעו, לא רק שהם לא הועילו ברוב עמלם, רק מה הפסידו? מנעו מעצמם רווח גדול, ולא עוד, אלא שכל העמל הזה היה חינם, רק הרחיבו לעצמם, הם רק הפסידו מזה. רק אלו שהיו במנוחה וברוגע, בלי התאמצות, יגיעה, הם זכו 10 מוינים. זה לימוד גודל בשבילנו, כי אפילו שיהודי צריך לעשות השתדלות. אבל ההשתדלות מבועלת ומטורפת, עם לחץ ודאגה, לא רק זה לא תועיל, רק אדרבה, זה מונע את שערי פרנס, זה מחלק כוחות הגוף והנפש לריק. כי אחד מאמין שהקצבה הזה אומר, זה כבר מראש השונה. תעשה את זה רגוע, זה כבר קצוב מראש השונה. מה? שאתה חושב שאתה מביא עכשיו את הפרנסה, אבל כאחד שמאמין שהכל מהקדוש ברוך הוא, משתדל באמונה, באיש ודעת, אז הוא מוצא 100 שורים, $1,500.